פיז, מה זה? לא יכול להיות. אוי אוי, יפתח, בואי הנה מיד. 2 שניות, בסדר. אני פה! תראה. מה זה? קח. תן לי לראות. יעזור לך? תודה רבה. מי זה? דנה? אינכם מוזמנים לחגוג את החתונה של דנה ורון. מי זו דנה ורון? לא! דנה ורון! כן! השם ישמור. יש פה עוד משהו. עוד משהו, מה זה הדבר הזה? תן לי לראות אותו. תוציא את היותר נוח. נו כבר. שיט. השם ישמור. מה זה? מה זה? זה נראה כמו מפה. זה רמז. רמז. רמז? כן, זה רמז. תקרא לכולם. לכולם? חוץ מלסקוויק. הלו, קפטן, מה אתה רוצה? לא? כן, אני באמצע משהו. מה? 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 שלום? מי זה? מה? מה? הלו! גויו! מה קורה? רגע, לא שומעים טוב. כן, מה העניינים? מחר? הלו! כן? מתי? מה העניינים? מחר? שיט, שמישהו יראה את בעלי. מחר אין סיכוי. סוויט! But wait, it's tomorrow! מחר? רגע! קבצל! תשמעו! זה חייב... קפטן! סמכנו שערים! הסתולחרתי! רגע, נו, מי פה מכיר את סקוויק ודנה הכי טוב? אני לא מבינה, אתם חברים איזה 1,000,000 שנה. איך הכל התחיל? איפה הם הכירו? הם נפגשו בחוף הבונים, לא? מה חוף הבונימה? תגיד לי, היה בכלל משהו לפני הקבצל? לא, אבל לא קבצל. You know, סקוויק ודנה, ה-love story שלהם. רגע, do they need a rabbi for the חתונה? רב, you don't need a רב, בן אדם, אתה מחפש בן אדם מחתן עכבר ועכברה, או תרנגולת עם תרנגול, או תרנגול עם עכברה, או עכברה עם תרנגולת. מה קורה פה לעזאזל? מה? אני יודע. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. הרב מילסקי, מה אתה קשור עכשיו? אנחנו רוצים להתחיל לצלם את הסרט. אז יאללה, מתחילים. בשנת 1980 נולד לאורנה ולזאב בן בשם סקוויק העכבר. כמובן שהם לא ידעו אז שזהו שמו ולכן קראו לו רון, למרות שהיו סימנים מקדימים. לאחר מספר שנים הם עברו לברגנפילד, ניו ג'רזי. בכיתה ב' הם שבו ארצה, שם בבית ספר ברטוב הוצץ הניצוץ הקבצלי הראשון. במהלך שנות התיכון התעצבה דמותו בתור גיבור על. עם גיוסו הפך סקוויק ללוחם אמיץ העשוי ללא חת, מגן החלשים וחסרי הישע. בתום שירותו הצבאי המפואר הוא סוגר מעגל, טס ללוס אנג'לס וכובש את הוליווד בסערה. אבל לאחר שנתפס סוחר בגורגונזולה הוא בורח למקסיקו ומשם עובר לטייל בדרום אמריקה. עם הזנב בין הרגליים הוא חוזר ארצה, עובר לגור בקופסת גפרורים ומחפש משמעות לחייו. רגע, זה סרט על סקוויק ודנה. דיברנו רק על סקוויק, מה עם דנה? לא רבים יודעים, אבל דנה הייתה התינוקת הראשונה בחלל. היא גדלה להיות מתופפת מצליחה, זכתה בחגורה שחורה בג'יוג'יצו, ובפרס נובל על גילוי הפוליפית הפרופילל. אחרי הצבא, נסעה לתרגל למדיטציה זן בודהיסטית על פסגת הרחוב. אין לך באמת מושג, אה? עזוב אחי, אני מאלתר, תזרום. מה היא באמת עשתה? אנא ערף, רשמצית בצופים, קצקצית בצבא, פצמרית במין, ואז היא... ואז היא פגשה את רון בחוף הבונים.
הבונים. לא, טפשת, היא החלה ללמוד במסלול קליל ונוח במכון הטכנולוגי חולון. שם היא בנתה את הכיסא המפורסם שלה, ואז פגשה דנה את סקוויק בחוף הבונים. נכון מאוד, זו הייתה אהבה ממבט ראשון. ומאז, אהבה פורחת, עכבר ותרנגולת חיים ביחד. עזבו את העיר לטובת הכפר, ושם הם חיים באושר, בשלווה ובנחת.